ב-48 לא היה פה כלום, לא היה יערות, הכל היה רק חום. אתה זוכר? לא זוכר. ב-51 אנחנו בני 3, הזקן צעיר אבל עומד על הראש. אתה זוכר? אני לא זוכר. אז איפה היינו? היינו מה כבר עשינו? עשינו איפה טעינו? טעינו בכל זאת ניסינו, תודה. ב-54 היה מיתון מוחלט, לכל אזרח הייתה רק ביצה אחת. אתה זוכר? אני לא זוכר. ב-62 היה פה כמו יוון, זה כשאורי זוהר אכל בשר לבן. אתה זוכר? אני לא זוכר. אז איפה היינו? מה כבר עשינו? איפה טעינו? בכל זאת ניסינו, תודה. ב-65 החבושיות רצו, אבל ראש הממשלה שנא את Love Me Do. love me do. את זה אני זוכר. ב-72 השיער זרם, ספרים בכו בלילה לא נשמע קולם. אתה זוכר? אני לא זוכר. אז איפה היינו? מה כבר עשינו? איפה טעינו? בכל זאת ניסינו, תודה. אם אני לא טועה, לא קרה פה כלום, אבל יצאנו מזה, אתה זוכר? לא זוכר. ב-92 הטכנו קם והחליף סופית את התוף מרים. אתה זוכר? אני לא זוכר.